כל עסקה פוטנציאלית שאתם מקבלים, ממתווך, מלווה משקיעים, יזם נדל"ן, לא משנה ממי, תצליבו אותה עם 3 מקורות שהם בלתי תלויים. נגיד קיבלתי עסקה מסוימת, יזם הנדל"ן אומר לנו שהיא שווה 1,000,000 שקל, אבל הוא הצליח למצוא לנו אותה ב-900,000 שקל. אני נכנס לאתר רשות המיסים, ואני רואה בכמה עסקאות דומות נמכרו באותו אזור. זאת הצלבת מידע פעם אחת. פעם שנייה אני מתקשר ל2 או 3 מתווכים באזור ושואל אותם אם הם יכולים לספר לי בכמה עסקאות דומות נמכרו, אם היה להם עסקאות דומות באותו אזור ובכמה הם נמכרו. צלבת מידע שלישית, אני יכול לדבר עם עורך דין מקומי ולשאול אותו איזה עסקאות היו לו באותו אזור בשנה האחרונה, מבלי שהוא יצטרך לספר לי מי הלקוח. הצלבת מידע מספר 4, נכנסים לקבוצות נדל"ן בפייסבוק ושואלים אם יש מישהו שעשה עסקה ברחוב X, בשכונה Y, בעיר Z. שאלו אותו אם הוא מכיר את מחיר השוק, וככה תימנעו מנפילות והפסדים בהשקעות נדל"ן.